נתחיל. שלום לכולם, שמי עדי זבולון, מנכ"ל משותף בזבולון אדירן, חברה מתמחה בבנייה קצת יוקרתית. אנחנו שכרנו את שירותיו של אבי פדרמן כיועץ עסקי לחברה לפני כשנתיים. וכמו הרבה אנשים חשבנו בהתחלה מה אנחנו צריכים, אנחנו יודעים הכל, אבל מסתבר שאנחנו באמת לא יודעים הכל, ובדיעבד אני אומר חבל שלא שכרנו את שירותיו הרבה לפני כן. כי בשנתיים הללו היעילות והראייה המרחבית שאבי פתח לנו לחברה היא באמת גדולה לאין שיעור. בין אם זה במצב הביצועי, בין אם זה במצב המחירות, בין אם זה ראייה, בין אם זה בשוטף באתרים. ואני באמת חושב שחבל שלא שכרנו את שירותיו קודם לכן. אני בתור בעלים, תמיד אנחנו חושבים שאנחנו יודעים הכל, אבל זה ממש לא נכון. אני ממשיל את אבי לאותן חברות הייטק גדולות, שיש להם תמיד איזה פסיכולוג קבוע לכל העובדים, ואבי הוא פשוט כזה לחברות הבינוניות והקטנות, שאני ממליץ בכל לזכור את שירותיו, והתוצאות מגיעות מהר אם במידה ושומעים לו. אז בהחלט הוא מומלץ על ידינו, ושיהיה לכולם חג שמח.